טוב, אז משפחות שונות, סרטון שלישי, בואו נתחיל. כשאנחנו שואלים את השאלה הזאת, אנחנו למעשה, קודם כל צריכים להבין את הדבר המאוד מאוד בסיסי. כשאנחנו רואים כל כלי שיט בארץ או בעולם, אנחנו מבינים שהכלי שיט הזה הוא שייך למשפחה אחת מתוך כמה משפחות. עכשיו, בישראל קיימות 5 משפחות, או 5 סוגים, או 5 קטגוריות, איך שאתם רוצים לקרוא לזה, ובעולם זה אפילו מתחלק ל6. אז בארץ יש לנו 5 משפחות שונות, ואמרתי לכם לרשום את שאלה הרביעית עם רווח של 5 שורות עד השאלה החמישית, זה בדיוק בשביל זה, שתוכלו לרשום את כל 5 המשפחות. אז קודם כל, בואו נרשום את 5 המשפחות, ואז אני אסביר קצת יותר. משפחה ראשונה, ממוקן. משפחה שנייה, מפרס או מפרסית. 3, דייג. 4, מוגבל. 5, ללא שליטה, אני קורא לזה ללש. בואו נדבר רגע על מה זה המשפחות הללו, או מה ההיגיון של הדבר הזה. אני נמצא בצרפת, אתם נמצאים בישראל, אחד מאיתנו נמצא איפה שהוא נמצא, ואנחנו מסתכלים במרינה על כלי שיט שמפליגים בים. בסופו של יום, יש לנו סוגים את המשפחות המסוימות, שאנחנו צריכים להבין את החלוקה הזאת. אז איך בכלל נכנסים לעולם הזה של מה הם המשפחות השונות? ואיך אני יודע כל כלי שיט איזו משפחה. אז במשפחות השונות יש לנו סימני יום. סימני יום זו למעשה הדרך שלי לתקשר איתכם ולומר לכם מי אני. אז בואו נתחיל אחד אחד ונסביר את הממוקן. אז ממוקן, רשמתם אותו, מי הוא, מה אתה. ממוקן בגדול, אני אומר בגדול, זה כלי שיט ככל כלי השיט. כולם ממוקנים. כל כלי שיט בעולם הוא ממוקן. מהו כלי שיט לא ממוקן? מפרסית, דייג, מוגבל וללא שליטה. אז בצורה מאוד רחבה, כולם ממוקנים, עד שהם אומרים משהו אחר. וגם במבחן זה ככה. במבחן אני מראה לך כלי שיט, זה ממוקן. למה? כי לא אמרתי מפרסית, דייג, מוגבל וללא שליטה. מה זה קצת ביותר הסבר, והסבר קצת יותר רחב? כלי שיט. שרשום במדינה ככלי שיט, אנחנו לא מדברים על צעצועים, על קייקים, סארפים וכאלה, שבסופו של דבר הוא כנראה עם מנוע, אבל לא ממוקן עם מנוע. כל כלי השיט בעולם שאנחנו נדבר עליהם בעולם של המבחן, הם עם מנוע. אז זה לא שממוקן יש לו מנוע, ולשאר הכלים אין מנוע או מנוע אחר. לכולם יש מנוע, אותו גודל לצורך העניין, לצורך שתבינו על מה אני מדבר איתכם, לכולם יש מנוע, לכולם אותו גודל מנוע. השאלה היא תמיד מי מפנה למי, נכון? כלי שיט, רואה כלי שיט, האם קיים את סכנת התנגשות וכן הלאה וכן הלאה. אנחנו פה מדברים על סיטואציה שבה אני רוצה לעשות פעולה אקטיבית בשביל למנוע תאונה, בשביל למנוע התנגשות. אז בשביל לעשות זאת, אני צריך לתמרן את כלי השיט שלי, נכון? יופי. אז ממוקן, זה כלי שיט שיכולת התמרון שלו היא טובה. זהו, זה הקטע. אז מה זה ממוקן? מי זה ממוקן? כולם. כל מה שקשור ליכולת תמרון, הוא פשוט כלי שיט שיכול לתמרן. אופנוע ים, סירה קטנה, סירה גדולה, אונייה, אוניית קונטיינרים, אוניית נוסעים, כולם ממוקנים. יופי. בואו נעבור למפרסית. 2. מי את מפרסית? אז גם כאן אני מדגיש, השפה היא חשובה. חברים, השפה היא כמובן עברית. כשאני אומר מפרסית, אתם מדמיינים בראש, אני לא יודע מה. בואו נדבר על מפרסית. מפרסית זה כלי שיט, וחשוב חשוב חשוב לשים עוד פעם את הדגש על השפה. אני אמנם אומר את המילה מפרסית ואתם בטח יודעים בראש מה זה, אבל יש מצב שאתם גם טועים. מפרסית זה כלי שיט שיש לו מפרס פתוח. לצורך העניין, אם זה סירה בצד שלה, בפרופיל שלה, אז זה ממוקן. למה זה ממוקן? כי אף אחד אמר משהו אחר. מפרסית זה אם אתם רואים תורן, תורן זה העמוד הזה שיש באמצע. לא, זה לא מפרסית. כי על התורן יש מפרס שהוא כזה מקופל. זה לא מפרסית. מתי מפרסית תיראה כמפרסית? שהמפרס שלה יהיה פתוח. עכשיו זה מפרסית. כמובן זה אני מצייר, אני יכול להראות לכם מן הסתם תמונות על המסך. הנה כמה תמונות של מפרסיות על המסך. מפרסיות, אלו כלים, או מפרסית, זה כלי שיש לו מפרס פתוח. אתה רואה עם העין שלך מפרס פתוח, זאת מפרסית. המפרס פתוח כי הוא כנראה רותם את אנרגיית הרוח לצורך הנעת כלי השיט. המפרס מתקפל, מתקפל ומתקפל, ופתאום אנחנו לא רואים מפרס, זה ממוקן.
עכשיו אחד מכם אולי שואל את השאלה סופר במקום, מה בנוגע לכלי שיט שאני רואה מפרס פתוח אבל גם המנוע שלו עובד? אז למעשה התמרון שלו זה עם מנוע, התמרון שלו עם מנוע אז אולי הוא ממוכן, אבל אני רואה מפרסית, אז אולי זה מפרסית. השאלה הזאת היא בדיוק במקום, ועכשיו אני צריך לשאול אתכם, מה אתם חושבים שזה? מפרסית שהמפרס פתוח, אבל המנוע, אני אומר לכם כעובדה, פתוח, עובד. איזה קדישה יצא? Okay. אז העין חושבת שזה מפרסית, אבל אני ציינתי עובדה שזה ממוכן. אז בפועל אין כזה דבר שניהם, אי אפשר להיות השניים. אתה חייב להיות אחד מהם. אז כלי שיט שפתוח עם מפרס ופתוח המנוע זה ממוכן. וזה הזמן להכיר לכם את סימני היום. סימן יום זו הדרך שלי לתקשר איתך כשאתה העולם ולספר לך מי אני ומה אני. אז אם לי יש שם, אבל אף אחד לא יודע אותו, אז יש לי מדבקה, אני שם את התג שם שלי. התג שם שלי בסופו של דבר הולך להיות אמצעי התקשורת שלי איתכם. אני הולך להגיד מי אני בעזרת התג שם. והתג שם, או שאני שם אותו על סוליית הנעל, או איפשהו גבוה, בחזה, במצח, אז אני צריך לשים אותו במקום ברור. סימן יום או סימני היום, אלו פלסטיקים שחורים, שאנחנו משתמשים בהם בכל העולם בדיוק באותה צורה, זה תמיד נראה אותו דבר, הם פלסטיקים תלת ממדיים, יש לכם כמה תמונות כאלה על המסך, שבאים לתקשר עם העולם ולספר מי אני. אז הפלסטיק או סימן היום של מפרסית שהמפרס פתוח והמנוע פתוח זה משולש שמצפיע למטה. המספר של סימן היום הזה זה 82. שנייה אני רק אספר שאני אומר 82 זה אומר שכשאתם תיבחנו המבחן יגיד סימן יום 82. אלו הסימנים והמספרים הם המספר הסידורי של כל סימן. אתם לא צריכים לדעת בעל פה ש82 זה הסימן הזה. המבחן יגיד 82 ויציג את המשולש הזה. אז אני מזכיר, הסימן הזה זה פלסטיק שחור, תלת ממדי, שהוא נראה משולש עם כל כיוון, והוא פתוח ככה. מה אני מתכוון פתוח? מבחינתי זה משולש שהוא כאילו נראה כמו מפרס, בסדר? לי, בהיגיון שלי, כי המדריך ככה אני מלמד, זה כאילו נראה כמו מפרס, וזה אומר שהסימן אומר לי שאני אולי נראית כמו מפרסית, אבל בפועל אני כלי שיט ממוכן. תחזרו על זה כמה פעמים שאתם צריכים, זו המשמעות. אם ההיגיון פה לא ברור, אז אין היגיון. חברים, זה כללים, זה חומר שאני מלמד אתכם. קבלו אותי כתורת אמת, זה הכל. זה היה מפרסית עם הסימן 82 שאומר אני לא מפרסית. אני נראה כמו, אבל אני ממוכן. אם המפרסית סגרה את המפרס, לא צריך שום סימן. זה פשוט חוזר להיות ממוכן. יופי. דייג. דייג סלש מכמורתן. דייג ומכמורתן זה אותו דבר. זה מספר 3 ברשימה, דייג. אתה יכול להגיד מכמורתן זה דייג, אתה יכול להגיד דייג זה מכמורתן, זה לא משנה. כאשר יש אכן שני כלים שאחד נקרא דייג, אחד נקרא מכמורתן, מדובר על שיטת דייג. אז כולם נקראים דייג, פשוט שיטת הדייג היא שונה. דייג יכול להיות דייג רשתות, ומדובר על כלי שיט שמחובר לרציף בתוך מרינה, אז כלי שיט לא בדרך, כי הוא חובר לרציף. אני מזכיר לכם, ברציף, עוגן בסרטון, זה לא בדרך. הדייג מגיע אל הסירה ויש לו בכיס רישיון שאומר, יש לי רישיון דייג, מסחרי. הוא עולה לסירה, מתנתק כמובן מהרציף, מדליק מנוע, מתנתק מהרציף, יוצא מהמרינה לכיוון הים, הוא ממוכן. מפליג, מפליג, מפליג בים, בהפלגה מנהלית, הוא ממוכן. הוא מגיע לאתר, לא יודע מה, על פי GPS, אתר שאומר שיש דגים, גילוי נאות, אני לא אוהב דייג. אני מקווה שאין לו שם דגים. הוא מגיע לאתר GPS, מוריד את כל ציוד הדייג המסחרי שלו, את הרשתות, פותח אותן, מתחיל לעסוק בפעילות דייג מסחרית. רק אז הוא יקרא דייג, ורק אז הוא יוכל להציג את סימן הדייג, ואני תכף אציג אותו. מכמורתן, בדיוק אותו דבר, דייג מסחרי, הוא עושה את אותם הדברים, בדרך כלל זה שני כלים שנראים שונה. הרשתות שלו, במקרה של דייג מכמורתן, נגררות מאחוריו בתנועה. זה ההבדל, מכמורתן גורר בתנועה, בדרך כלל זה עמוק על הקרקע, לא משנה. ודייג רשתות, זה רשתות בציפה ניטרלית, גם כן, לא יותר מדי משנה. סימן הדייג, משהו כזה,
מספר 84, זה הסימן הזה, זה המספר וזה הסימן, זה נראה לי מבחינתי כמו שעון חול. למה אני אומר שעון חול? כי כשאני מדבר על דייג, אני נזכר ביני לבין עצמי שדייג אולי יש לו תכונת אופי כזאת שאומרת, בוא נה, אני יכול לחכות הרבה זמן עד שיהיו לו אכילות, עד שיהיה דגים, עד שהוא יתפוס משהו. הלוואי ולא יתפוס. זה נראה לי כמו שעון חול, אני אומר, יש לו את כל הזמן שבעולם, ככה אנחנו מדריכים בארץ ובחול, בדרך כלל מזהים דייג, משהו שמזכיר שעון חול, יש לו את כל הזמן שבעולם. כן, זה דייג. כי בסופו של דבר זה פלסטיק שחור. עכשיו, זה 84. יש גם את 85. אז 84 ו-85 מספרים עוקבים. הסימן הזה, זה סימן משולש, פשוט, שמצביע למעלה, הקודקוד מצביע למעלה. ואם אנחנו רואים את השעון חול 84 ואת 85, זה בסך הכל אומר שאני דייג, אבל הרשת שלי חורגת מ-150 מטר. זהו. אם אני אצייר את זה בצורה די טיפשית, זה הדייג, זו הרשת שלו, ואם הרשת עד 150 מטר, הוא צריך לשים רק את הסימן הזה, 84. אם הרשת חורגת מ-150 מטר, הוא צריך לשים את זה ואת זה. זה הכל. זאת הרשת. בסדר? בנוסף, אם הרשת מצד ימין, הוא יכול לשים את המשולש מצד ימין, אם הרשת מצד שמאל, הוא יכול לשים את המשולש מצד שמאל, לא כזה משנה. אוקיי, יופי. אז דיברנו על דייג. מוגבל. מוגבל זה כלי שייט כמו דייג שמתחלק לכמה. בגדול, יש לי מוגבל בשל עיסוק, מוגבל, או מוגבל בשל השוקה. אוקיי, כמובן, נסביר. אז מוגבל זה כלי שייט שיכולת התמרון שלו מוגבלת. כבר הבנו את זה, אנחנו מדברים פה מן הסתם על מי מפנה למי, והמשפחות הללו זאת היררכיה שבאה לדרג כל כלי וכלי, והכלי בעל יכולת התמרון הכי טובה זה ממוכן. מספר אחד, ולאט לאט אנחנו יורדים עם הכלים שקצת יותר קשה להם לתמרן עד שהגענו למספר 4, מוגבל. אם לא אמרתי ואם עדיין לא הבנתם, ההיררכיה הזאת עובדת ככה שאחד מפנה לכולם, שתיים מקבל זכות קדימה מאחד וכך הלאה וכך הלאה. אז, מוגבל אמרנו יש שניים ובואו נסביר אותם. בואו נתחיל עם מוגבל עקב שוקה. מוגבל שוקה, זה נרשם כמו שוקע. אז אם זה כלי שייט, וזה קו המים, פה יש איזשהו סלע, ופה, שזה קו המים, אנחנו רוצים להבין, זה נגיד המדחף, אנחנו רוצים להבין שמתחת לקו המים יש סירה. כל החלק הזה הוא מעל קו המים, בוא נצא פה הגה, הגה, ויש פה בן אדם שמחזיק את ההגה. כיף לו וכיף לו ואיזה כיף לו. יאללה, אני לא צייר. כל הקטע הזה מתחת למים, כל הקטע הזה מעל פני המים, ובסופו של דבר מוגבל עקב שוקה, זה אומר שהשוקה שלו מפריע לו. אז מה זה שוקה? שוקה זה כל החלק הרטוב. שוקה זה כל מי שמתחת לקו המים. זה אומר שאני צריך שכל הסירה מתחת למים לעולם לא תפגוש אובייקט. סלע, חול, חס וחלילה אנשים, או כל דבר אחר. אני רוצה אף פעם שמתחת לקו המים לא יבוא במגע עם שום דבר אחר. השוקה שלי זה נגזרת שבסך הכל כמה אני מתחת למים במטרים או בסנטימטרים שוקע, נכנס, רטוב, איך שאתם רוצים להבין את זה. כל עוד כלי השייט ממשיך ואין לו שום אובייקט ממולו שעלול לסכן אותו, הוא ממוכן. מפליג, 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 הוא ממוכן. פתאום הוא רואה פה אובייקט תחת למים, ואם אתם שואלים את עצמכם איך הוא רואה את זה, יש עזרים טכנולוגיים שאני אספר בקורס עוצמה ב' או בקורס הסקיפרים שאני אעשה פה באינטרנט. ובסופו של דבר הוא קולט שיש לו פה סלע. הוא יודע שעכשיו אם הוא ימשיך ישר הוא עלול לעשות תאונה עם סלע. אממה, בואו שנייה נדבר אני איתכם, בלי הלוח. אני נמצא כרגע בחדר. פה בצד ימין יש לי פה מטבח ומן הסתם קירות, צד שמאל יש לי פה קיר, ואם אני רוצה לצאת מהחדר הזה אני צריך ללכת לשם. אז אם אני ממוכן, מפליג, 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 יש לי 2 מטר מתחת לשוקה, השוקה שלי הוא 2 מטר. יש לי פה סלעים בעומק מטר, פה סלעים בעומק מטר, זאת אומרת שאם אני עושה שמאלה עם הסירה אני נכנס בסלע, ימינה אני נכנס בסלע ורק לשם אני יכול להמשיך. אז אני ממשיך לשם, אין לי בעיה, אני ממוכן. אבל פתאום אני קולט שכלי שייט נוסף מתחיל להתקרב אליי, הוא לא מציג שום סימן,
אז הוא ממוקן, כמוני, אבל אני יודע שאני לא יכול לפנות שמאלה או ימינה כי אני אכנס בסלעים, בגלל השוקה שלי. אז אני מתחיל להציג סימן, אני מוגבל בשל השוקה. הסימן הזה הוא נראה כמו חבית פחות או יותר. פשוט נראה כמו חבית. סימן 75. יופי, אני מציג את סימן 75, אני אומר אני מוגבל עקב שוקה, הממוקן ממולי ממשיך להיות ממוקן, והשוקה של הממוקן הוא 20 סנטימטר, 30 סנטימטר. הוא יכול להפליג מעל הסלעים, אני לא. זהו, זה ההבדל בינינו. הוא מפנה לי, כי קיימת סכנת התנגשות, שנינו בדרך, אין עקיפה, אני רואה אותו, הוא רואה אותי, אני שמתי סימן מוגבל, הוא לא שם שום סימן, אז אנחנו משפחות שונות, הוא פשוט מפנה לי. בזה זה נגמר. זה המוגבל של השוקה. ימחק את הלוח ולהמשיך. מוגבל רגיל זה פשוט מוגבל בשל עיסוק, מוגבל בשל עבודות. הוא עוסק באיזושהי פעילות מסוימת שמקבילה את יכולת התמרון שלו. אוקיי? אני יכול לתת דוגמאות, אבל זה לא כזה חשוב. אבל דוגמה אחת או שתיים, מי לא מוגבל? כלי שייט שלקח יכטה מגניבה, שכר דוגמניות, רוצה להתחיל לעשות איזשהו צילום של דוגמנים ודוגמניות, זה לא מוגבל בשל העיסוק. מוגבל בשל העיסוק זה כלי שייט שלא יודע, איזושהי חברה שכרה אותו לצורך עבודות תשתית, הרחבת נמל, הנחת צינור, תת-קרקעי, whatever, מתחת למים. בסדר? עבודות רציניות. כלי השייט הזה מחובר ברציף, הוא כלי שייט לא בדרך, מדליק מנוע, מתנתק מהרציף, מפליג, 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 ממוקן, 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 עד הרגע שבו הוא מחליט לעסוק בפעילות שלשם הוא יצא מהמרינה, ואז הוא אכן נקרא מוגבל, מציג את הסימן של המוגבל, מאוין בין עיגולים, מוגבל בתמרונים. זה החרוז, 79, זה המספר של המוגבל הזה, של הסימן הזה, וזהו. עכשיו אני מראה לכם את כלל הסימנים, ויש כ-12 סימני יום, ואם תספרו טוב, תעשו פאוז, תספרו שיש, לא יודע, אני לא רואה את זה כרגע ממולי, משהו כמו 5 או 6 סימנים שמראים את הסימן הזה, אוקיי? אז ממשיכים. יש לנו הרבה תמונות שמראות את הסימן של המוגבל, כי אני יכול להיות מוגבל מכל מיני סיבות, ואני אנסה לפרט לכם בכל אחד מהמקרים המסוימים. אז בואו נדבר על מקרה מאוד מסוים. היי חברים, סליחה שיצרתי לכם את הסרטון, פשוט בזמן העריכה גיליתי שהוא הפך להיות מאוד ארוך, אז אנחנו נסיים כאן את הסרטון השלישי בשיעור מספר 1, והסרטון הרביעי יהיה בעצם ההמשך, ואז זה אומר שיש לנו גם סרטון מספר 5, התוכנית המקורית הייתה 4 סרטונים לשיעור 1, עכשיו זה הופך להיות 5 סרטונים לשיעור 1. אני מקווה שזה לא מפריע, והצלחה בהמשך.